קוראים לי אליה רווח, אני בן 31. בעסק הזה אני 5 שנים, עברתי פה מאות לקוחות עם בעיות של הקרחה. לקוח מגיע אליי עם בעיית שיער, בדרך כלל זה או מפרצים, או שזה ממש כל אזור הפדחת. אנחנו יושבים אצלי במשרד, יושבים לייעוץ, בודקים אם הוא מתאים לתהליך, בוחרים את הגוון, את הצבע של השיער. במידה וצריך אחוזי לבן, אז אחוזי לבן אנחנו מתאימים בהתאם, לפי הלקוח. אנחנו עושים מידה, מכאן זה יוצא ל3 חודשים של המתנה, עד שזה מגיע. כמובן היחידה בהתאמה אישית, ללקוח עצמו, לפי המידה של הקרחת. לקוח מגיע לפה, אחרי שעה בערך, שעה וחצי, ברגע שהשיער מגיע, כן, השיער כאן, שעה וחצי הוא יוצא מכאן עם שיער מלא ושופע. פה מספרה הם יותר בהלם, הם יותר כזה בשוק קצת, יש כאלה שמחבקים, יש כאלה שמנשקים, אתה יודע, ממש עפים על זה. סקרטיות זה הדבר הכי חשוב פה. מספרה בנויה בצורה של חדרים, אף אחד לא יושב אחד ליד השני. פרטיות מלאה לגמרי. מהכניסה שלו לכאן ועד ליציאה, אף אחד לא יודע שהוא היה פה, אף אחד לא יודע שיש לו את זה. ההרגשה הזאת היא שבן אדם יוצא מפה עם חיוך מההודעות SMS שהוא שולח לך. אין כמו לשמח בן אדם, כאילו ממש ברמה כזאת שאתה רואה בן אדם שיש לו בעיה מסוימת, יש לו בעיה בשיער, אתה משמח אותו, זה כאילו, אתה רואה אותו עף באוויר מזה, שיש לו פתאום שיער, הביטחון העצמי שלו, אז אתה רואה את זה. זה הדבר שגורם לי את האושר הצרוף.